שלום לאלי ציפורי. שלום אריאל ושלום גדי. בוקר טוב, גלי ישראל, אלי. אתמול אתה שולח, אני מבין נכון, אתה מפרסם את זה, שולח שאיתה לעורכת הדין ליאת בן ארי, כרגע המשנה המיוחדת לפרקליט המדינה, בעבר או עדיין ראש אגף מיסוי וכלכלה בפרקליטות, בטענה שמה, שהגישה תצעיר כובזב? נכון, תצעיר הגישה תצעיר שקרי, ויש לי הוכחות, הקלטות והתצעיר עצמו, כל הפרטים היום פורסמו כבר באתר ניוז וואן של יואב יצחק. יפה. לכן כך, כן. פרקליטת המדינה, משנה לפרקליט המדינה, הגישה תצעיר שקרי לבית הדין לעבודה בשנת 2006. אלו עובדות, ויש לי את כל ההוכחות וההקלטות לכך. פשוט חד וחלק. בקליפת אגוז, כן. היה סכסוך בינה לבין המשנה שלה, עורכת הדין טלי נג'רי. הסכסוך הזה התפתח לתביעות, להתגלגל בבית הדין לעבודה. במסגרת הסכסוך הזה, טלי נג'רי הקליטה שתי שיחות בינה לבין ליאת בן ארי, באחת מהן נכח גם עורך דין אלעד רוזנטל, סוג של יד ימינה של באותה עת של ליאת בן ארי, מנהל תחום בכיר לניהול בפרקליטות. בשיחה הזו הוא אומר לה בצורה הכי מפורשת לטלי נג'רי, אנחנו נפריש אותך. ואם לא תפרשי, הוא אמר את זה אמנם בטון מאוד שקט ומנומס, יהיו עליי חוות דעת קטלניות, הוא אמר את זה פעמיים, וגם התצאי חבולה ומוקה. בהמשך השיחה, ליאת בן ארי אומרת לה, אז אולי תתעסקי בדברים אחרים, כמו תחומים פחות חשובים, אבל ובלבד שלא תהיה המשנה שלי. בעת הצעיר שהיא מגישה בתחילת 2000, בסוף 2015, תחילת 2016, היא כותבת במפורש, לא איימנו עליה שהיא תצא חבולה ומוקה. לא היו דברים מעולם, וגם מעולם לא ניסיתי לפגוע במעמדה כמשנה. אוקיי, okay, עכשיו אתה שולח את השאילתה, אני רוצה להתקדם, כי אנחנו לא ניכנס לכל ה... ברור שיש פה, יש פה שאלה, אתה שואל, מה שאני מבין זה, אתה אפילו לא שולח לפרקליטות, לדוברות של הפרקליטות. אני לא שולח לדובר הפרקליטות, לדוברות הפרקליטות, משה כהן, משום שאני לא מאמין לשום מילה של זה. בסדר, אבל אנחנו פה קוראים לו, כמובן, אני לא, אתה יודע, אני צריך לקיים, אני אומר עם הפרקליטות, כמובן מוזמנים להגיב על הדברים שאנחנו מראיינים אותך כאן, אם הם רוצים להגיב. קיבלת התגובה מעורך הדין בן ארי? לא, קיבלתי, כן, היא כתבה לי, אני מעבירה את זה לדובר, מאתמול בבוקר, אתמול בשעות הבוקר, עד עכשיו הדובר לא ענה לי, תראה, בוא נתרומם מעל הדברים. כן, מה אתה מנסה להראות בזה? בוא אני אשאל אותך את השאלה המתבקשת. הרי זה אירוע, יגידו לך, תגיד לי, אלי, אתה מדבר איתי על אירוע, מי שכבר הימים, היא כבר לא במיסוי וכלכלה, היא עברה תפקיד, זכתה במכרז, מה אתה, רק אתה, כאילו, אתה בא, אתה מנסה להציק, לקנטר, להטריס? א', לא, עסקתי בזה כבר לפני 5 חודשים, במקרה של פרקליטה אחרת, בשמה יפעת דור, הנושא הוא התנהלות האנושית של בן ארי, שלדעתי זולגת גם להתנהלות המקצועית שלה, כיוון שיש משטר של פחד בפרקליטות מיסוי וכלכלה שמחלחל שוב גם להתנהלות המקצועית וגם לתיקי נתניהו. עכשיו אני רוצה להגיד דבר אחר, בוא נתרומם מעל כל הדברים. אני עסקתי בזה כבר בחודשים האחרונים, תמיד אמרתי שיש תלונות קשות על ליאת בן ארי, שבחירי משרד המשפטים, כולל שי ניצן ומי שהיה קודמו, משה לדור, עצמו עין לאור ההתנהלות הזו. אני שואל אתכם, כן? עד מתי תמשיך ליאת בן ארי להיות אדרוג של התקשורת? ריבונו של עולם, פרקליטה בחירה בישראל עוברת על החוק, מגישה תצעיר שקרי, יש הוכחות והחלטות כך, יש תלונות ותביעות על התנהלות קשה שלה עם פרקליטות בחירות, והיא ממשיכה להיות אתרוג שלא נוגעים בו. אלי, מתי מישהו במנגנון הזה נתן את הדין או משהו? ביקורת, אבל גדי, זה לא ריבונו, באמת, איך זה ייתכן? כולם מחרישים, איפה כל אבירי שלטון החוק? אמנון אברמוביץ, אלי, אלי, דוקר, אתה נכנסת למועדון הדופקה? יש תוכנית אחריך, למה לא מתעסקים? אני אסביר, הוא גם זכה בפרס, כמובן, אנחנו מברכים אותו מכאן, פרס תוכנית. כן, אולי... יש שאלה. במסגרת הפרס הזה, לא, אני יודע שיש פה עניין קולגיאלי,
לא, לא, אני צוחק, אני אין לי שום עניין קולגיאלי, אני לא, אני אגודת העיתונאים וארגון העיתונאים, שניהם שווים בעיניי כפסקי, אתה יודע, לא מגיע לכנסים האלה, לא אוהב את הכנסים ולא רוצה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר, אלי, זה לא בעיה, אתה יודע, אני בא ואומר, אתה היית כתב כלכלי כל כך, באמת, תראה מה זה, אתה מצטרף פה לחבורה, אתה רואה את התסכול, הרי אני מכיר את התסכול הזה, אני גם עובר אותו כבר 3.5 שנים, דופק את הראש בקיר והם אפילו לא מתרגשים, הם לא מזיזים אף, הם לא עונים, הם לא עונים. אני אומר, איפה יש לך את הכוח? אני כאילו אומר, כאילו, סחטן. אני אומר, יש בי רק, אתה יודע, יש בי עוד כוח להמשיך הלאה, ויש הרבה אנשים שעותנים לי את הכוח הזה, ובוודאי שהם לא באים מאותה חונטה תקשורתית, אלא הם באים מלמטה. גדי היה בהפגנה האחרונה, נדמה לי, נכון גדי? כן, בהפגנה, כן. אחת לפני זה היה כשדיברנו. ואני, כן, וראיתי שם מה הציבור חושב, ציבור רחב מאוד חושב. הוא בז לתקשורת. החבר'ה האלה לא מבינים שיושבים שם למעלה בתקשורת, אין בחונטה התקשורתית ואין בחונטה המשפטית. הם לא מבינים מה מרבית הציבור, כן? יש ציבור שאיתם, אבל יש חלק גדול בציבור שלא מאמין לא לתקשורת ולא למערכת המשפט. בא שר המשפטים, כן, אמיר אוחנה, אומר להם, לבחירי מערכת המשפט, לכו להיבדק בפול, מציע להם, לכו להיבדק, הוא לא יכול להכריח אותם, לכו להיבדק בפוליגרף כדי להסיר את עננת ההדלפות מעליכם. הם מצפצפים עליו, הם מצפצפים, אתם צודקים, הם מצפצפים על כולנו, אבל לא לעולם חופן. אני לא אגיד לך מה, חופן. אני אגיד לך, רגע, אני אגיד לך משהו על חוק הפוליגרף, שזה מעניין, שבקניקים, שוטרים, קצינים, אוקיי, לי יש נכון, חברים קצינים, הם חייבים להצהיר עליי, כלומר, אם יש לי חבר קצין בצבא, בתפקיד בקבע, הוא חייב להגיד, יש לי חבר עיתונאי, למה? כדי שלא יהיו הדלפות, ולא יצאו סיפורים, וכו' וכו'. אנחנו מתעסקים בחומרים הכי, הכי משמעותיים בחיים של אדם. לאף איש בצבא, למעט באמת מי שמגייס בבקום, אין כוח כמו לפקליטות. הפקליטות הרי בכוחה לבוא להכריע, או יועץ המשפטי לממשלה, אני מניח שבמקרה של עיתונאים, או במקרה של זה, אתה יודע, זה לא החלטה קטנה, אומר, אוקיי, בוא נפתח בחקירה, נעשה פרוץ על רד סגל או משהו כזה, וכולי, ואז יש להם כוח בלתי נגמר, בלתי, כאילו, אין משהו שמגביל אותם. עוד נלכת לבית משפט, ואנחנו ראינו מה קורה בבית משפט. אלי כמיר יכול לספר מה קורה כשנותנים 8 ימים מעצר וחצי שעה של חקירה. בקיצור, אבל הרי אלי צודק בזה שתראה, הדבר הזה, האשליה, כאילו מדובר פה במנגנונים אובייקטיביים ואגונים, האשליה הזאת התנפצה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, כי זה לא שכל הפרקליטות היא כולה ככה. הבעיה היא שהמנגנון הזה לא מאפשר ניקוש של עשבים שוטים, ולכן הם גדלים בו. יש הרבה מאוד אנשים, תשמע, אי אפשר בלי פרקליטות, אי אפשר בלי משטרה, האנשים האלה, נכון, נכון. הם חומה נגד הפשע, הם כל הדברים שהם בבסיס שלטון החוק. אבל שלטון החוק אצלנו נהיה שלטון אוכפי החוק, וזה נהיה, תשמע, כששי ניצן כופה מכרז מחור, ואומרים לו מכרז מחור, ובמקום להתבייש, הוא אומר, לא, אני עכשיו, היא תהיה שביטה, ואני אכפה עליכם את זה, בפרצוף. כי זה, אני אומר, אתה יודע, זה לא מקרה שזה נהיה בפרצוף, זה מותר. מאז שאהרון ברק ערף את ראשו של ראש ממשלה, כדי שתדע מאיפה משתין הדג, כדאי שהוא ישתין מהמקפצה. אלי ציפורי, תודה רבה, וכאילו, כמו שאני אומר, תמשיך לדפוק את הראש בקיר, כל הכבוד, אולי הקיר יישבר, אולי גם הקיר יישבר מהראש שלי. בסופו של דבר, יש שהראש יישבר. אלי ציפורי, לפחות, הנה, אתה יודע, אפשר להגיד, תודה רבה, יקירי. ואנחנו נצא, תודה, גדי, ותודה, אריאל, יום טוב. בגלל שאנחנו רוצים, הנה, רגע, הגיע לי, שנייה, הגיע לי את, רגע. עוצרים הכל. עוצרים הכל, הגיעה תגובה מהפרקליטות לדברים של אלי ציפורי. אז אני אקריא את זה בצורה, חבל שאני מוזיקה. מדובר במתקפות אישיות מופרכות ושלוחות רסן של מר ציפורי נגד גורמים בפרקליטות שמניעי הברורים לכל. לעצם העניין, אנו דוחים את הטענות מכל וכל. אין שחר להשמצה אודות הגשת תצעיר כוזב. הגברת נג'רי הייתה פרקליטה ותיקה שמנהליה לא היו מרוצים מתפקודה, ואף הקליטה בחשאי שיחות עם הממונה עליה, התנהגות חריגה ביותר. נג'רי פנתה לבית הדין לעבודה, שהמליצה לעזוב את הפרקליטות, וההליך הסתיים בסופו של יום בהסדר שאושר על ידי נציבות שירות המדינה. בברכה, עורך דין נועם שברית, ממלא מקום ראש מחלקת הדוברות, אגב, דוברות הסברה ותקשורת, משרד המשפטים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מדברים עם